בהקשר הזה, אני מזהה משהו, אני לא רוצה לעבור עליו, אני ממשיך, זיהיתי אותו, אני ממשיך עם המבט הלאה, לאן שאני רוצה להגיע ולא לאן שאני לא רוצה להגיע, אוקיי? זה היבט אחד. היבט השני, שהמבט הזה הוא בונה לי את הביטחון. אם אני עכשיו עומד לרכב על איזושהי רצועת אספלט, ואני יודע שמבחינתי אני רוצה להשכיב במידה מסוימת ולרכב שם מהר או לאט באופן כזה או אחר, אם לא בדקתי כמו שצריך את הפיסה הזאת, אין לי ביטחון. אם עברתי אליה כמו שצריך וראיתי שאין לי שם כתמי שמן, שאין לי שם בהמשך אפילו רחוק, שאין איזשהו רכב שיוצר ולא קשור לכלום, אם לא בדקתי את הדברים האלה, ככה גם בדרך כלל הרכיבה שלי תיראה מאוססת, אוקיי? אז אני רוצה לעבור, לסרוק את האספלט כמו שצריך, וברגע שעשיתי את זה, ייתן לי את הביטחון כדי לפתוח גז, כדי לדעת אולי בכלל אסור לי עכשיו לפתוח גז, אוקיי? אז זה בהקשר של המבט. המבט שלוח קדימה, הוא הולך, הוא סורק את כל הקטע שאני עומד לעבור עליו, וברגע שזיהיתי שהכל טוב, אני ממשיך לרצועה הבאה, אני לא נתקע על משהו ספציפי, אוקיי? זה בהיבט של המבט. בהיבט של המבט.